אני אגיד לכם את האמת, אין כזה דבר אני לא יכול. אמרתי לכם את זה פעם. כשאתה עכשיו רוצה לעשות איזשהו צעד, כל אחד, אתה מסוגל להתגבר על הפחדים שלך, להיות בן אדם לא פחדן, אמיץ. מסוגל או לא מסוגל? 12 שעות ביום, מסוגל או לא מסוגל? לא לדבר לשון הרע, מסוגל או לא מסוגל? לא לכעוס אף פעם, מסוגל או לא מסוגל? לא לקנות אף פעם, מסוגל או לא מסוגל? כן, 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 כן. הכל כן. 100% כן. מי שרוצה להתווכח, שיתווכח, חבל לכם על הזמן. אתם יודעים למה אני אומר לכם את זה? כי קודם כל אלוקים ביקש ממני, הוא ביקש ממני לא לדבר לשון הרע. הוא היה מבקש ממני לדבר לשון הרע אם אני לא מסוגל? לא. הוא היה מבקש ממני ללמוד תורה אם אני לא מסוגל? לא. היה מבקש ממני לא לכעוס אם אני לא מסוגל? לא. היה מבקש ממני לא לקנות אם אני לא מסוגל? לא. ביקש ממני סימן שאני מסוגל. אם הוא ביקש ממך להיות יהודי טוב עם לב זהב, אתה מסוגל. אם הוא ביקש ממך לעזור לאחרים, אתה מסוגל. הוא ביקש ממך להיות מזכה הרבים, אתה מסוגל. הוא ביקש ממך להיות תלמיד חכם, אתה מסוגל. ואני אומר את זה לכל החבר'ה שעדיין ככה מתחילים להתקרב לבורא עולם. אתם לא רק יכולים להיות יהודים ירא שמיים, שומרי תורה ומצוות, אתם יכולים להיות רבנים. אתם יודעים מתי תהיו רבנים? שיפול לכם מהסימון שאתם מסוגלים. כשאתה תהיה מבין שאתה מסוגל להיות תלמיד חכם רב, ואני לא צוחק אתכם, אתם חושבים שאני משקר, השם, אני מדבר מעומק ליבי. אין אחד מכם שלא יכול להיות רב מזכה הרבים, אין סרט כזה, אתה רק צריך להגיד אני מסוגל, אני רוצה ואלוקים ישים אותך שם. כי הצלחות זה לא אתה. אין הצלחה בעולם, אני עומד לדבר לכם, זה לא אני בכלל. זה לא אני, אין כזה דבר בעולם הצלחה, לא כסף, לא בריאות, שום הצלחה, אין הצלחה בעולם, רק מהשם יתברך. אז מאיפה אני בתמונה? אומר לך השם, תרצה. אתה רוצה זוגיות טובה? אתה מאמין שיש לך יכולות להיות בעל טוב לאשתך, אתה תהיה בעל טוב לאשתך. תילחם, אתה, יהיה לך קשה, יהיה לך עליות, ירידות, אבל יהיה לך מול העיניים. השם איתי, אני מסוגל, אתה תצליח. אם הייתי שם לכם את יגאל כהן פה בגיל 10, בגיל 11, נותן לכם את הנתונים שלי בתור ילד, אף אחד בעולם לא היה ממליץ, חושב שיצא ממני משהו. כלום. לא שאני יצאתי משהו מיוחד, אבל איפה שהגעתי, אף אחד לא היה שם עליי שקל. כל הנתונים היו לרעתי. כל הנתונים היו לרעתי, משפחה. אני הייתי חוזר הביתה, גם שלחו אותי לישיבה בבני ברק. אני לא רוצה לספר חטאים, אבל היו לי קרובות משפחה שלא אהבו את זה שאני דתי. לא אהבו את זה שאני דתי. הייתי, שלחו אותי לישיבה, כי סבא שלי היה צדיק, שלח אותי לישיבה. וההורים שלי רצו אותי בישיבה, והיו לי קרובי משפחה מהמשפחה הרחוקה, שאני, היו לוקחים אותי לקולנוע. בתור ילד, ילד בן 12, 13, 14, 15, לוקחות אותי לקולנוע ולוקחות אותי לים, כדי למשוך אותי מהעולם הזה. כשאתה מסתכל על סיכוי שמילד כזה מבולבל, עם כל כך הרבה קשיים, שלא חי בבית בכלל, חי בפנימיה רוב החיים שלו, שהוא יצליח לשמור על עצמו יהודי, שומר תורה ומצוות, זה היה נדיר, בטח בטח לא רע וכו'. אבל הנה, הנה, הקדוש ברוך הוא הראה, יגאל תרצה, יגאל תילחם, יגאל תילחם, תעשה את מה שאתה רוצה שאתה נכון לעשות, אני איתך! מישהו היה מאמין שאני קנה שטח ב-13 במיליון שטויות, אני אומר לכם, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, מלך מלכי המלכים, אנחנו, הבניין הזה יקום. זה לא בגלל שהאמנתי לרגע שיש לי יכולת להרוויח כסף, אבל אמרתי, אלוקים שם אותי במקום וצריך את זה, אני עושה את זה, אני הולך על זה, ואלוקים איתך.